רבי נחמן אומר שיש מושג כזה, מקורו בזוהר הקדוש, אנפין נאורין ואנפין חשוכים. התרגום זה בארמית, התרגום אנפין נאורין זה פנים מאירות, אנפין חשוכים זה פנים חשוכות. אומר רבי נחמן שיש כזה דבר שאדם מאיר, שמח, מאיר לשני. לעומת זאת אנחנו רואים, לפעמים יש לנו אנפין חשוכים, אנחנו נופלים לעצבות, לכבדות, ואז אנחנו לא רוצים להסתכל על אף אחד, לא רוצים לראות אף אחד, כדומה. איך זוכים שיהיה לנו אנפין נאורין? אומר רבי נחמן, כל דבר תורה שאדם לומד והוא מבין אותו, אפילו שזה יהיה מעט, אבל ברגע שאדם מבין איזשהו דבר תורה, ההבנה של הדבר תורה משמח את לב האדם, והשמחה הזאת היא מאירה את פניו של האדם, וזוכים לאנפין נאורין. ועל זה נאמר, חוכמת אדם תאיר פניו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.